למה ימין ושמאל בישראל זה בלוף? בואו נלמד. קודם כל, מאיפה בכלל מגיעים אלינו המונחים האלה ימין ושמאל? אז בצרפת שלפני המהפכה הצרפתית, מי שישבו מימין למלך אלה אנשי האצולה, תומכי המלוכה, ומי שישבו משמאל למלך אלה אנשים שרצו רפורמה ובביטול המלוכה. בואו נגיד בינינו שמאז המונחים האלה הסתנו לא מעט. קודם כל, הפוליטיקה היא לא חד-ממדית. השיקול היחיד שצריך להנחות את קובעי המדיניות, או ככה לפחות היינו מקווים, זה טובת המדינה. לפעמים טובת המדינה נוטה ימינה, ולפעמים טובת המדינה נוטה שמאלה. אבל אם פוליטיקה יגיד, אני ממפלגת ימין, ולכן גם אם הפתרון משמאל, שהוא הרבה יותר הגיוני והרבה יותר מוצלח, בגלל שהוא משמאל, אני לא יכול לקבל אותו, ואנחנו נעשה את הפתרון הפחות מוצלח, כי הוא יותר מתאים לאג'נדה והאידיאולוגיה של מפלגות הימין, וכך גם להפך, הרי ברור שזה לא יקדם אותנו לשום מקום. ולכן צריך גמישות מסוימת, לפעמים לכאן ולפעמים לכאן. מסקנה, קיבעון הוא מהשטן. בישראל, כמו שבישראל, רוצים ליהנות מכל העולמות. ככה נותרו לנו מפלגות שמבחינה ביטחונית הן ימין, אבל מבחינה כלכלית הן שמאל, ומפלגות שמבחינה ביטחונית הן שמאל, אבל מבחינה כלכלית הן ימין. רגע, אז איך נדע מי ימין ומי שמאל? אנחנו רגילים לשמוע על המונחים ימין ושמאל בהקשרים של ביטחון, של כלכלה, אבל בהקשרים של דת, האם מישהו דתי הוא ימני, או שמישהו דתי הוא שמאלי? האם הדת צריכה להיות מזוהה עם הצד הימני או הצד השמאלי, או שהדת לא קשורה בכלל לנושא? כשאני בוחן את ההיסטוריה של הפוליטיקה בישראל, אני קצת מבולבל. מפלגת הליכוד במסגרת הסכם השלום עם מצרים, מנחם בגין, החזירו את מדבר סיני. אריאל שרון, איש הליכוד במסגרת מפלגת קדימה, שאומנם הוקרא כמפלגת מרכז, פינה את גוש קטיף בשנת 2005. לעומת זאת, אם אני בוחן את הקדנציה של רבין, ראש ממשלה ממפלגת העבודה, אני רואה שבתקופה שלו בנו המון המון ביהודה ושומרון. אני מסתכל על הסכם השלום עם ירדן, אני רואה שלא החזירו במסגרתו שטחים. בישראל אחוז החסימה הוא גבוה, ובישראל כמו בישראל יש לנו את המפלגות הגדולות שהן מפלגות כל בו, מנסות לחלוש על כל התחומים ולפנות אל ההמונים. ואז הן אומרות אנחנו גם וגם וגם וגם, וכשהמצע נורא נורא רחב וכוללני, קשה באמת לדעת אם אתה כזה או כזה או גם כזה וגם כזה או אולי כזה. וכשאתה גם כזה, גם כזה וגם כזה, הרבה יותר קל לך לעשות מה שאתה רוצה. בקיצור, ימין ושמאל, במיוחד בישראל, הם מונחים אמורפיים שיכולים להשתנות מזמן לזמן. הם ישרתו בעיקר עיתונאים, כתבים ואת הפוליטיקאים. אז בפעם הבאה בואו פחות נתעסק בזה ימין, זה שמאל, ונתעסק יותר בזה ראוי, זה לא ראוי, זה טוב, זה לא טוב, זה מקדם או לא מקדם. ואז יהיה לנו באמת הרבה יותר טוב, לא?